שלום. אנחנו נעשה היום רצף של נשימה ותרגילי נשימה ונשימה בתנועה. נתחיל בישיבה, אפשר להניח כרית מתחת לאגן, רגל לפני רגל, כפות הידיים על הברכיים, גב ישר ולשחרר הנחה. בואו ניקח שאיפה עמוקה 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 והנשיפה גם כן ארוכה, לאט להוציא את כל האוויר. שאיפה עמוקה, לנשום לנשום. שאיפה. ודרך הפה להוציא את כל האוויר. עוד שאיפה, לקחת אוויר אל מלוא הריאות. נשיפה. בוא נרפה את שרירי הפנים, את הלסתות, את הכתפיים ואת כפות הידיים. ניתן לגוף להיות רפוי ולגמרי משוחרר. גב ישר, ידיים לצידי הגוף. שאיפה, לקחת אוויר, להביא זרועות למעלה. למלא את בית החזה בנשימה. נשיפה, לאט לאט להוריד את כפות הידיים חזרה לצידי הגוף. לרכך את כפות הידיים. ושוב, שאיפה, לקחת אוויר, למלא. נשיפה, לאט, זרועות חוזרות לצידי הגוף. שאיפה, להרים את הזרועות עד למעלה ולנשום. נשיפה, לאט להוריד את הזרועות. חזרה. מעולה. נגלגל את הכתפיים. פתוח את בית החזה וכפות הידיים על הברכיים. נשיפה, נוציא דרך הפה ונעגל את הגב, סנטר אל בית החזה. שאיפה, לתמוך עם כפות הידיים בברכיים ולהביא את הגב קדימה. ממש להציץ למעלה ולפתוח את בית החזה ולהרים את הזרועות. כפות ידיים בצורה הזאת. נשיפה, כפות ידיים על הברכיים, גב עגול, סנטר אל בית החזה. שאיפה, בית חזה קדימה, למלא אותו בנשימה. נשיפה. עוד פעמיים, שאיפה. מבט למעלה להרים אנרגיה. נשיפה. שאיפה. לפתוח, לפתוח, לפתוח.
לאט לחזור חזרה אל הגב ישר. נגלגל כתפיים, נפתח את בית החזה, גב ישר, ולנשום. מעולה. אנחנו נמשיך עם זמזומים, וזה יהיה גם התרגיל נשימה האחרון שלנו. אנחנו לוקחות שאיפה דרך האף, מזמזמות. להרפות לסטות, ממש ההרפאיה עוזרת להרגיש את התחושות של הגוף. שאיפה, לקחת אוויר, להוציא את כל האוויר עד הסוף עם הזמזום. גם אם אתם לא בקצב איתי, זה בסדר. שאיפה עמוקה, פעם אחרונה. הרפו את הידיים, הרפו את הלסתות, קחו עוד נשימה טבעית, המשיכו לנשום, הרגישו את האנרגיה שזורמת בגוף בעקבות הנשימה. ונשחרר את הרגליים, טיפה לתת להם ניעור. שחרר את הידיים. הגוף רוצה עוד קצת להימתח מצד לצד, ממש לשלב כפות ידיים, לפנות אותם החוצה, שאיפה למתוח את הגוף. וכפות ידיים יורדות בתפילה אל מול הלב, שיהיה לנו רק טוב. תודה רבה שהשתתפתם איתי בתרגול הזה.